אני חושב שיש כאן הזדמנות היסטורית, אני נחוש לנצל את כל הכלים שעומדים לרשותי. לא תלך למשהו זמני, זה מה שאתה מבטיח. אבל גם הצלחה אמיתית וכבירה, היישום שלה יהיה הדרגתי. בסדר. אין שום דבר כזה. גם אתם תביאו משהו הדרגתי. ברור, אין דבר כזה שבאחד באוגוסט פתאום כל המסלולים פתוחים, והשירות האזרחי מתרומם לו, הכל זה, לבנות מערכות זה סיפור אמיתי. אבל אנחנו צריכים לשים אותנו על מתווה חוקי ומשאבים, מלשון הקצאת משאבים, שיאפשר להשיג את היעדים הללו.